ברוכים הבאים ל-I Love Do It Yourself. איזה כיף שבאתם. בשנת 2021 עד 2022 בניתי בימבה מעץ. הבימבה הייתה אמונת על ידי סוללה, מנוע ורכיבים של אופניים חשמליות ישנות שקניתי ב-500 שקל. כל הזמן שיפרתי אותה ועתה היא הגיעה למיצוי. לפני כמה ימים פירקתי את החלקים, לקחתי יצים נוספים והרכבתי התחלתי להרכיב בימבה חדשה, קטנה יותר, קלה יותר, צרה יותר ומגניבה יותר. זאת כבר ממש ההתחלה, מתלה אחורי, מתלה קדמי, המנוע על המתלה האחורי, מחבר ביניהם איזה מוט מייצב אחד וזהו. כאן כבר רואים את החלק התחתון של הבימבה מלמטה, את כל הבקר, את המנוע, את החיבור לסוללה. ואת החיבור להגה. זו גרסה ראשונית, המטרה שלה להראות שזה יכול להתגלגל ולהחזיק מעמד. זה כבר נוסע. הגעתם לסוף, תודה שצפיתם, תעשו לייק, סאבסקרייב ולהתראות בפעם הבאה.